Irmiyahu Kafalep, Jeremiah 21. Hadavar Asher Haya El Irmiyahu Bet Yahweh, Bishluach Elav Hamelech Zidkiyahu, Et Pashur Ben Malkia, Vet Zephania Ben Maaseya HaKohen Lemor. Hadavar Asher Haya El Irmiyahu Met Yahweh, בשלוח אליו המלך צדקיהו את פשחור במלכיה ואת צפניה ומעשיה הכהן לאמור. דרוש נא ועדנו את יהוה, כי נבוכדנצר מלך בבל נלחם עלינו. אולי יעשה יהוה אותנו ככל נפלאותיו ויעלה מעלינו. דרוש נא ועדנו את יהוה, כי נבוכדנצר מלך בבל נלחם עלינו, אולי יעשה יהוה אותנו ככל נפלאותיו, ויעלה מעלינו. ויאמר ירמיהו עליהם, כה תאמרון אל צדקיהו. ויאמר ירמיהו עליהם, כה תאמרון אל צדקיהו. כה אמר יהוה אלוהי ישראל, הנני מסב את כלי המלחמה אשר בידכם, אשר אתם נלחמים בם, את מלך בבל, ואת הקסדים הצרים עליכם מחוץ לחומה, ואספתי אותם אל תוך העיר הזאת. כה אמר יהוה אלוהי ישראל, הנני מסב את כלי המלחמה אשר בידכם, אשר אתם נלחמים בם את מלך בבל ואת הקסדים הצרים עליכם מחוץ לחומה, ואספתי אותם אל תוך העיר הזאת. ונלחמתי אני איתכם ביד נטויה ובזרוע חזקה ובאף ובחמה ובקצף גדול. ונלחמתי אני איתכם ביד נטויה ובזרוע חזקה ובאף ובחמה ובקצף גדול. והכיתי את יושבי העיר הזאת ואת האדם ואת הבהמה בדבר גדול ימותו. והכיתי את יושבי העיר הזאת ואת האדם ואת הבהמה בדבר גדול ימותו. ואחרי כן נאום יהוה אתן את צדקיהו מלך יהודה ואת עבדיו ואת העם ואת הנשארים בעיר הזאת מן הדבר, מן החרב ומן הרעב ביד נבוכדנצר מלך בבל וביד אויביהם וביד מבקשי נפשם והקם לפי חרב לא יחוס עליהם, ולא יחמול, ולא ירחם. ואחרי כן נאום יהוה אתן את צדקיהו, מלך יהודה, ואת עבדיו, ואת העם, ואת הנשארים בעיר הזאת, מן הדבר, מן החרב, ומן הרעב, ביד נבוכדנצר, מלך בבל, וביד אויביהם, וביד מבקשי נפשם, והקם לפי חרב, לא יחוס עליהם, ולא יחמול, ולא ירחם. ואל העם הזה תאמר, כה אמר יהוה, הנני נותן לפניכם את דרך החיים ואת דרך המוות. ואל העם הזה תאמר, כה אמר יהוה, הנני נותן לפניכם את דרך החיים ואת דרך המוות. היושב בעיר הזאת ימות בחרב וברעב. ובדבר, והיוצא ונפל על הקסדים הצרים עליכם, וחיה והייתה לו נפשו לשלל. היושב בעיר הזאת ימות בחרב, וברעב ובדבר, והיוצא ונפל על הקסדים הצרים עליכם, וחיה והייתה לו נפשו לשלל. כי שמתי פניי בעיר הזאת לרע ולא לטובה
Neum Yahweh, Bead Melech Bavel, Tinaten, Usserafach Baesh. Kisamti Fanai Bair Hazot, Lera, Velolettova, Neum Yahweh, Bead Melech Bavel, Tinaten, Usserafach Baesh. Ulevet Melech Yehuda, Shimu Dvar Yahweh. Ulevet Melech Yehuda, Shimu Dvar Yahweh. Beit David, Koa Mar Yahweh, Dinu Laboker Mishpat, Vehatzilu Gazul Miad Oshek, Pentetze Haesh Hamati, Uvara Ven Mechabe, Mipene Roa Malelechem. Beit David ko amar Yahweh, dinu laboker mishpat, vehatzilu gazul miyad oshek, pen tetze haesh hamati, uvara ve'en mechabe, mipene roa malelechem. Hineni elaych yoshevet ha'emek, tzur ha'mishor neum Yahweh, ha'omerim mi yechat alenu, umi yavo bimeonotenu. Hineni elaych yoshevet ha'emek, tzur ha'mishor neum Yahweh, ha'omerim mi yechat alenu, umi yavo bimeonotenu. Ufakatti alechem, kifri malelechem neum Yahweh, vehitzati esh beyarach ve'achela kol siviveha. Ufakatti alechem kifri malelechem neum Yahweh, vehitzati esh beyarach ve'achela kol siviveha.